בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים מסכת חולין, דף ס"ט, עמוד א', כמה שורות לפני הנקודותיים, בשורות הרחבות, אלא כל מכוח לא אמרינן דשארי. אנחנו באנו לסיים בהסבר השאלה של רבי ירמיה. רבי ירמיה שאל שאלה, מהו לחוש לזרעו? השאלה הייתה, מה היה הדין עובר של בן פקועה שהוציא את ידו לפני שחיטת אמו? מהו לחוש לזרעו? הגמרא ניסתה להבין מה התכוון רבי ירמיה בשאלה שלו. אז הגמרא אומרת למסקנה, אלא כל מכוח לא אמרינן דשארי. כלומר, העובר זה נקרא בא מכוח האבא, בא מכוח האמא. אז אפילו אם האבא והאמא הם היו בני פקועה, והם באמת היו, האמא הייתה בן פקועה והייתה פטורה משחיטה, והאבא היה בן פקועה שהוציא את ידו, אז ידו אסורה. מה יהיה הדין לגבי הוולד? ודאי שהוולד מותר. זה לא היה לנו שאלה. למה? כי הכלל אומר, כל מכוח לא אמרינן. העובר הזה בא מכוח היד של האבא, והיד של האבא אסורה. לא אומרים כזה דבר. למה? העובר הוא חלק בפני עצמו. וסוף סוף הוא בא מבן פקועה, הוא נקרא בן פקועה. אז הוא מותר. נו, אז מה השאלה של רבי ירמיה? אומרת הגמרא, ואחי קמי בא אליי. כך הייתה שאלתו של רבי זרע. מהו לגמוע את חלבו? מה יהיה הדין עכשיו? הבן פקועה היה נקבה, והוא הוציא את ידו לפני שחיטת אמו. נולד. היד שלו אסורה, כל גופו מותר. גדל, יש לו ולדות, כשיש ולד אז הוא גם יש לו חלב. כל השאלה של רבי ירמיה הייתה, האם מותר לשתות את החלב שלו? גופו מותר, ידו אסורה. מה הדין החלב? החלב לא נקרא בא מכוח. החלב זה חלק בלתי נפרד מהגוף. נכון שמוציאים אותו מהגוף, אבל הוא חלק מהגוף. אדם נהפך להיות חלב. אמרתי, מדובר בבן פקועה מהתורה שהוא גדל, מהתורה מדרבנן אסור, אבל מדאורייתא גם אם הוא גודל הוא עדיין נקרא בן פקועה פטור משחיטה. אז הוא גדל, הביא ולדות, וכשיש לו ולד אז ממילא יש לו חלב. עכשיו השאלה היא על החלב. אז למה רבי זרע קרא לזה מהו לחוש לזרעו? כי רק אחרי שיש זרע יש חלב. אבל באמת השאלה הייתה, האם מותר לשתות את החלב? שאלה מעניינת. סיבוך. באו חכמים אמרו לנו אסור וזהו, אבל מדאורייתא אנחנו רוצים להבין. אומרת הגמרא, מהו לגמוע את חלבו? אומרת הגמרא, חלב דעלמא לא כאיבר מן החי דמי. ושרי, הרי סתם בהמה שיש לך חלב, חלב זה נקרא איבר מן החי? ברור שלא. זה ודאי שהתורה התירה. אז ממילא, היי נמי לא שנה. אז גם החלב של הבן פקועה
הוא לא מתייחס לרגל, כי אין לזה שם של עבר מן החי. אז לכאורה צריך להיות שיהיה מותר. או דילמה, התמעית לתקנת לאיסורי בשחיטה. החלט לתקנת לאיסורי בשחיטה. יש הבדל, אומר. כאשר אתה שותה חלב שבא מבהמה, מפרה, נכון? כל הפרה היא עכשיו אסורה כל עוד שלא שחטתי. החלב שלה מותר. אז אולי גם הבן פקוע יש לו רגל אחת שהיא אסורה, אז החלב צריך להיות מותר. כי אם פרה שהיא חיה, פרה רגילה שהיא חיה, כולה אסורה והחלב מותר, אז גם בן פקוע אמנם כולו מותר ויש לו רגל רק שאסורה, החלב ודאי שצריך להיות מותר. זה צד אחד. צד שני, יש הבדל גדול בין הרגל של הבן פקועה לבין פרה שלמה לפני שחיטה. פרה אומנם עכשיו היא אסורה, אבל היא תהיה מותרת כאשר אני אשחט אותה. מה שאין כן היד הזאת של הבן פקועה, לעולם היא לא תהיה מותרת. אז הייתי אומר, אולי התורה התירה חלב, דווקא שזה יכול להביא היתר גם לפרה עצמה. אז לכן החלב מותר. אבל אולי מבין פקועה החלב יהיה אסור, כי יש בו עבר שלעולם הוא לא יהיה מותר. אז זה לא ממש דומה. פה הסתפק רבי ירמיה. מהו לחוש לזרעו? ואת זה הגמרא נשארה בתיקו, תעמוד, אין לנו תשובה לשאלה, ובעזרת השם יבוא תשביע הנביא ויגלה לנו מה התשובה. תשביע את הרץ, קושיות ובעיות. למדנו במשנה, החותך מעובר. מה יהיה הדין עכשיו? חתכו דף ס"ט עמוד א' בנקודותיים. למדנו במשנה, כאשר יש עובר בתוך המעיים וחתכו עבר מתוך העובר, והעבר הזה נשאר במעי האמא, מה הדין של העבר הזה? מה הדין של העבר הזה? לא, העובר לא יצא החוצה, העובר בתוך המעיים. חתכו עבר שזה עדיין בתוך המעיים, אחר כך שחטו את האמא, פתחו את הבטן, מוציאים, רואים עבר אחד מהעובר נפרד. מותר באכילה או אסור באכילה? אמרנו מותר באכילה. אבל אם חתכו חלק מהאמא עצמה, את התחול, זה לא מהעובר, מהאמא, זה אסור. ככה המשנה אמרה לנו. אומרת הגמרא, מנהלן. הגמרא עכשיו, רבי אריה, הגמרא עכשיו באה לתת לנו בכלל מקור. עד עכשיו דיברנו, אבל עדיין לא ראינו מקור. מניין שהעובר מותר בשחיטת אמו. איפה מצאנו בתורה שהתורה התירה? זה המשנה דיברה. הגמרא רוצה קודם כל לנסות להבין בכלל, עוד לפני העבר. מי אמר בכלל שבן פקועה מותר? איפה כתוב בתורה? איפה זה כתוב בתורה? איפה זה מוזכר? מוזכר. בוא נלמד. אומרת הגמרא, רבי אריה, תראה, מנהל, דכתיב וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע, שתי פרסות, מעלת גרה בבהמה, אותה תאכל. יש פה קושי בפסוק. מה הקושי בפסוק? למה התורה צריכה לכתוב לנו פעמיים את המילה בבהמה? תסתכל טוב. וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע, שתי
פרסות, מעלת גרה בבהמה. אותה תאכלו. דיברת על בהמה, מובן שמדובר על בהמה. זה למדנו בפרשת ראה. בפרשת שמיני גם מוזכר הפסוק הזה, דניאל, אבל מה יש? שם כתוב פעם אחת מילה בהמה. פרשת שמיני, שם כתוב פעם אחת, כתוב ככה: וכל מפרסת פרסה ושוסעת שסע פרסות, מעלת גרה בבהמה, אותה תאכלו. מה השתנה בפרשת ראה שהתורה כפלה את המילה בהמה פעמיים? מה הכוונה? אומרת הגמרא, אתה יודע, בוא תחבר את הבהמה הראשונה לבהמה השנייה. כאילו כתוב בהמה בבהמה, בהמה בתוך בהמה, אותה תאכלו. שמעת? אומרת הגמרא, בהמה בבהמה אותה תאכלו, לרבות את הוולד. לכן התורה כתבה פעמיים את המילה בהמה. אז מכאן לומדים על הבהמה. המטרה שלנו לחפש מניין שגם עבר בתוך הבהמה גם אותה. עכשיו, שהתורה אומרת בהמה, התורה אומרת עבר, אז אני צריך עכשיו לדעת מניין שגם אם חתכנו עבר מתוך העובר, גם הוא יהיה מותר. אומרת הגמרא. לפני שהגמרא מגיעה לנו בסופו של דבר למקור, קודם הגמרא רוצה לבסס את הלימוד הזה. רוצה לבסס, היא אומרת רגע, כל מקום שיהיה כתוב לך בהמה, בהמה, הכוונה זה העובר? ככה יוצא. בהמה בבהמה, בהמה בתוך בהמה. בהמה בתוך בהמה, הכוונה עובר, נכון? הכוונה עובר, נכון? תגיד לי, כל מקום שכתוב בהמה, בהמה, זה הכוונה עובר? בוא אני אוכיח לך שלא. איפה מצאנו? אומרת הגמרא, אלא מעתה ימירו בו. מה זה ימירו בו? אם העובר נקרא בהמה, יהיה אפשרות להמיר בהמת חולין בעובר, או עובר בבהמת קודשים. עובר חולין בבהמת קודשים. למה? כי התורה אומרת, ואם אמר ימיר, איך התורה אומרת? ואם... יפה מאוד. זהו. מה כתוב? והיה, ואם... רגע. ואם אמר ימיר, בהמה בבהמה. מה זה בהמה בבהמה? עכשיו למדנו. עובר. אז יוצא, אם אמר ימיר, בהמה בבהמה, והיה הוא תמורתו יהיה קודש. סימן שזה תפס. שזה תפס. רגע, סימן שזה תפס. מה? מה זה ימיר? אני אסביר. מה זה ימיר? ימיר זה אומר אדם שיש לו בהמת חולין ויש לו בהמת קודשים. הוא רוצה שהקדושה של הבהמת קודשים תעבור לחולין. אסור לעשות את זה. לא ימירנו. אבל אם אמר ימיר והיה הוא תמורתו יהיה קודש, שניהם נהיים קודש. בסדר. אסור, אבל זה תופס. לפעמים לא תופס. אם האדם ממיר בדבר שלא שייך, זה לא תופס. יופי. יש לנו משנה, שבמשנה כתוב שאי אפשר להמיר על עובר. אי אפשר להמיר על עובר. למה אי אפשר להמיר על עובר? כי הוא לא נקרא בהמה. והתורה אמרה, ואם אמר ימיר בהמה בבהמה. אבל השאלה היא, אם העובר נקרא בהמה בתורה, צריך להיות שאפשר גם להמיר על העובר.
בואו נראה את השאלה מבפנים. אומרת הגמרא, אלא מעתה ימירו בו, על המתנן אין ממירים. שימו לב מה לא ממירים. לא איברים בעוברים. למשל, הוא אומר, יש לי פה עבר של בהמת חולין, זה יהיה תמורת העובר של הקודשים. עבר על עובר. לא ממירים. לא ממירים איברים בעוברים. בסדר? העובר זה של בהמת קודשים, יש לו עבר חולין, הוא רוצה להמיר את העבר בעובר, זה לא תפס. גם אם הוא יגיד, זה לא תפס. העבר יישאר חולין ולא נהיה קודשים. ולא הפוך, עוברין באיברים. יש לו עובר חולין, יש לו עבר קודשים, הוא רוצה שהקדושה של העובר יעבור לעבר, הפוך, הקדושה של העבר יעבור לעובר, גם יהיה אפשר. ולא איברים ועוברים ושלמים. יש לו בהמת קודשים, שלמה. יש לו עבר חולין, או יש לו עובר חולין, לא ממירים את העובר בבהמה. ואם הוא ימיר, זה כלום. אותו דבר גם הפוך, ולא שלמים בעוברים. יש לו עובר קדוש, יש לו בהמת חולין, רוצה שיתפס, לא תופס. רואים מכאן, מהמשנה הזאת מפורש, שעובר לא שייך בכלל המרה. והשאלה היא למה? הרי בתורה כתוב, ואם אמר ימיר, בהמה בבהמה. ולמדנו שכשכתוב לי בהמה בבהמה, הכוונה בהמה בתוך בהמה. זה עובר. מכאן למדנו הרי בין פקועה, שכששוחטים את האמא ויש בפנים עובר, הוא מותר. איך שנאמר בהמה בהמה. הסימן שכשהתורה אומרת בהמה בהמה, הכוונה על עובר. אז למה לגבי המרה אתה לא קורא לזה עובר? הרי גם התורה אמרה בהמה בהמה. יש הבדל אבל. אומרת הגמרא, אלא. יש הבדל כאילו. מה ההבדל? גם שאתה אומר לי, אני מבין שאתה מתכוון רק תמיר את הבהמה הזאת בבהמה הזאת, כי מתקשר עם ההקשר. אבל כאן יש סיבה לכתוב את בהמה. כאילו, זאת אומרת לי, מהבהמה שלנו מיותרת, כאן אתה רוצה להגיד לי שאסור להמיר בהמה אחת ובהמה אחרת. אני מבין לא צריך פעמיים, אבל פה דבר תכתוב את פעמיים. כאילו, זה לא קשור בכלל לתוך בהמה. אבל כשהתורה אומרת בהמה בבהמה, בהמה עם בהמה, בהמה בבהמה, זה נראה כאילו בהמה בתוך בהמה. הגמרא מקבלת את הטענה הזאת, הגמרא מקבלת את הטענה ואומרת באמת בהמה עם בהמה, לא הכוונה על העובר. טוב, אז אנחנו חוזרת השאלה, אז מאיפה יודעים בן פקועה? מאיפה יודעים בן פקועה? אומרת הגמרא, אלא דאמר קרא וכל בהמה. זה לא מהמילה בהמה בהמה, לא, זה מזה שכתוב את המילה וכל. וכל בא לרבות גם את העובר. בסדר, כתוב בפסוק וכל בהמה מפרסת פרסה וכולי אותה תאכלו. וכל לרבות גם את העובר שנמצא באמא, גם אותו תאכלו. לרבות את הבלעת. טוב, אומרת הגמרא, היא אחי, אם הגענו להסבר הזה, שכשכתוב לי וכל, זה בא לרבות את הבפנים. תגיד לי, זה משנה אם האומר בפנים שלם או חתוך? שכשרציתי להגיד שזה נלמד מהמילה בהמה, אז אמרנו רק שלם ולא חתוך.
כי בהמה היא שלמה. אבל אם זה נלמד מהמילה וכל, וכל זה בא לרבות הכל. בין אם העובר בפנים שלם, בין אם העובר בפנים חתוך. אומרת הגמרא, יחי, אפילו חותך מן הטחול ומן הכליות. אם באמת המילה וכל בא לרבות אפילו עובר חתוך, אז מה זה משנה אם החיתוך היה בעובר או החיתוך היה באמא? למה? וכל בהמה, כל מה שבתוך הבהמה אותה תאכלו. אז גם אם חתכו את הטחול היה צריך להיות מותר שכתוב וכל. אומרת הגמרא, יחי, אפילו חותך מן הטחול ומן הכליות נמי. למה למדנו במשנה שאם הוא חותך מן העובר שבמאה זה מותר באכילה, ואם מן הטחול ומן הכליות זה אסור באכילה? לא מה? מה פתאום? לא. זה לא פוגם. לכן אמרנו דווקא טחול וכליות שזה לא פוגם. זה לא מטריף. אם אתה מוציא אותה, אין בעיה. אז בהתחלה רצינו ללמוד שבן פקועה מותר מזה שכתוב בבהמה, בתוך בהמה. דחינו את זה כי זה לא מסתדר לנו עם המשנה של ואם אמר ימיר שאסור להמיר עוברים, וגם שם כתוב בהמה. לכן הגמרא דורשת שזה נלמד מהמילה וכל, ואז זה מרבה בין עובר שלם בין עובר חתוך. אבל אם ככה, אז מה ההבדל בין אם החיתוך היה בעובר או החיתוך היה באיברים של האמא? גם צריך להיות שיהיה מותר. למה המשנה אמרה אסור? אומרת הגמרא, אמר קרא אותה תאכל, סוף הפסוק, תחילת הפסוק, וכל בהמה וכולי אותה תאכלו. מה זה המילה אותה? אותה זה מיעוט, אותה ולא אחר. אתה יודע מה הכוונה אותה? אותה כאשר היא שלמה ולא כאשר היא חסרה. אותה, מה? העובר זה לא קשור לאותה. העובר הוא לא חלק מהאימא, אז הוא נלמד מהמילים וכל בהמה, כל מה שבתוך הבהמה. אבל הבהמה צריכה להיות שלמה, שנאמר אותה תאכלו. כאשר היא אותה, כאשר היא בשלמותה, תאכלו. עדיין יש קושי עם הכל. מה? עדיין יש קושי עם הכל, הכל. מצוין. וכל בא לרבות הכל. כל מה... אבל סוף סוף כתוב לך גם אותה. אבל כתוב גם אותה. אז מה נעשה עם הכל עכשיו? יפה. אז המילה וכל בא לרבות כאשר יש עובר בתוך האמא, בין אם הוא שלם, בין אם הוא חתוך, זה נלמד מהמילה וכל. לא הבנתי, אבל לא, עדיין הכל הזה מפריע לי גם. לא מפריע. הבהמה עצמה מפריע לי. אבל כתוב אותה. לא יודע מה אותה זה. מה זה לא יודע? זה חייב להסביר, מה זה לא יודע? אבל הכל הזה מפריע. אתה לא יכול להגיד לתפוס את העבודה, את הכל אני מתעלם. מה אני אעשה עם הכל הזה עכשיו? אם לא היה הכל זה כתוב, אומר לי הכל, כמו שבהמה. אם לא היה כתוב וכל, לא הייתי יודע עובר. ואם לא היה כתוב אותה, הייתי חושב שאפילו את הטחול יהיה מותר. באה התורה, כתבה לך גם את המילה וכל, והיא כתבה לך גם את המילה אותה. אתה צריך להבין, צד אחד זה בא לרבות, צד אחד זה בא למעט. ואני מבין, חלק מהבהמה אותה צריכה להיות שלמה, כי זה נאמר אותה. מה שלא חלק מהבהמה, זה לא בעיה שיהיה אפילו חתוך, זהו בר. מצוין. אומרת הגמרא, אלא מעתה השוחט את הבהמה הוא מצא בה דמות יונה. העובר הזה לא הצליח, לא נרקם כמו שצריך, היה בעיה בלידה, ובסופו של דבר יצא דמות שאתה לא רואה בכלל שזה קשור לבהמה. נראה לך איזה משהו, לא יודע, סוג של יונה. לא שיוצא יונה מבהמה, רק שהוולד הזה לא הצליח, כמו שיש נפלים, נכון? יצא מעוות, יצא לך בדמות יונה. שנייה רגע, יצא בדמות בהמה. האם מותר לאכול אותו, אסור לאכול אותו? לכאורה, אם אני לומד מהמילה וכל, רב אמיר, אם לומדים מהמילה וכל,
שכל מה שבתוך הבהמה לא קשור לאמא, לעובר מותר, אז אפילו אם הוא יצא בצורות שונות, היה צריך להיות מותר. ומצד שני, כתוב לנו, השוחט בהמה, השוחט את הבהמה, הוא מצא בדמות יונה תשתרי. למה אמר רבי יוחנן, השוחט את הבהמה הוא מצא בדמות יונה, אסור באכילה? למה כתוב דווקא יונה? כי באו להגיד לנו, אפילו שיצא לך דמות של דבר שהוא כשר, סתם יונה היא כשרה, אבל זה יצא מבהמה, זה אסור. כל שכן אם יצא דבר שהוא אסור. אבל השאלה היא למה, אם זה נלמד מהמילה וכל. אומרת הגמרא, בעינה פרסות. הרי הפסוק הזה, שימו לב, זה אותו פסוק, אנחנו עדיין מדברים על אותו פסוק. הפסוק אומר ככה, וכל בהמה מפרסת פרסה. אם באמת התורה הייתה רוצה להתיר לך אפילו דמות יונה, וזה נלמד מהמילה וכל, אז היה מספיק לכתוב ככה, וכל בהמה אותה תאכל. למה התורה צריכה להוסיף? וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע. הרי סימנים. אבל מה שבתוך הבהמה אני לא צריך סימנים. למה? אם אני אגיד לך שבאמת אפילו דמות יונה מותר, מה אכפת לי אם יש סימנים או אין סימנים? אז מזה שהתורה כתבה לנו פרסה, היא באה להגיד לך, צריך שיהיה עובר שיש לו פרסות. עכשיו לא הכוונה בפועל שיש לו פרסות, עדיין הוא קטן או משהו, אבל שעתיד, יש לו דמות של בהמה שעתיד להיות לה פרסות. אבל אם זה דמות של יונה שלא עתיד בכלל להיות פרסה, הוא לא קשור למילה פרסה. רגע. הנה, כבר נראה את זה. יונה מותרת המותרת? לא, יונה סתם היא מותרת, אבל יונה שיצאה מפרה, דמות של יונה שיצאה מפרה היא אסורה. ככה רבי יוחנן אומר. למה? כי התורה אומרת, מתי עובר בתוך מעי הפרה מותר? דווקא כאשר יש לו פרסות. הוא שייך בפרסות. בסדר? שימו לב איך אנחנו מחלקים את הפסוק הזה. יונה כן, יונה בתוך הזה. אומרת הגמרא, בעינן פרסות וליקה. אומרת הגמרא, רגע, אם זה ככה, אלא מעתה, מה הבעיה? לא, הוא אומר שזה נזר לפרה יונה... אם אתה תלמד, רבי אריה, יש גמרא, מסכת נידה, שם יש פרק, נקרא פרק המפלת. המפלת. שם מדובר על אישה שמפילה כל מיני חלקים, ויש כל מיני צורות, ששם המשנה מביאה דברים נראים מוזרים מאוד, אבל זה יכול להיות. אז אם זה שייך באדם, אז ודאי ששייך גם בבהמה. אומרת הגמרא, אלא מעתה, זה לא רק לצורך הלימוד, זה יכול דברים שיכולים להיות. אחת אבל זה יכול להיות. אם זה לא היה הגיוני, אז לא יאמרים. לא, דמות יונה. דמות. אלא מעתה, בואו נמשיך. אלא מעתה, אם אתה עכשיו אומר לי, שאם התורה אומרת כל מה שבבהמה ושייך לפרסות, יהיה מותר. אם ככה, אלא מעתה, קלות במעי פרה ליצה. הרי היה לנו מחלוקת בין חכמים לבין רבי שמעון, מה יהיה הדין
כאשר העובר יצא לאוויר העולם ויש לו פרסות קלוטות, סוג של גמל, נכון? פרסות קלוטות, כלומר הוא יצא מבהמה טהורה אבל אין שסע. נחלקו בזה רבי שמעון וחכמים האם הוא מותר או אסור. רבי שמעון שאוסר מסכים שאם זה היה בתוך הפרה עצמה הוא עדיין לא יצא לאוויר העולם, זה מותר. כלומר רבי שמעון אסר רק כאשר הוא יצא לאוויר העולם, אבל אם הוא עדיין בתוך המעיים גם רבי שמעון אומר זה מותר. מותר לאכול אותו. כן, מותר לאכול אותו. רגע, אבל השאלה היא מה זה? אתה מוציא אותו, ברגע שהוצאת אותו, או קודם כל הורגים אותו ואחר כך מוציאים אותו. מוציאים אותו מת, לא מוציאים אותו חי. זהו. כן. רק השאלה היא, הרי אם אני אומר שהתורה אומרת וכל בהמה מפרסת פרסה אותה תאכלו, סימן שמה מותר לאכול? כאשר היא מפריסה פרסה. שזה יזכירו את הפרסה. אז למה לפי כולם אם נמצא בן פקועה שהוא קלות מותר לאכול אותו? למה מותר? הרי אם אני דורש את הפסוק וכל בהמה מפרסת פרסה, צריך שיהיה מפרסת פרסה, אז אם הוא קלות אסור. אומרת הגמרא אלא מעתה קלות בימי פרה ליצר. תרץ את הגמרא. היי תנא דבר רבי ישמעאל ברבי שמעון בר יוחאי. כלומר שנינו בבית מדרשו של רבי ישמעאל שאמרו תלמידים מפי רבי שמעון בר יוחאי. ונאמר בבית מדרשו של רבי ישמעאל דברים שנאמרו מפי רבי שמעון בר יוחאי. והוא דרש את הפסוק ככה: פרסה בבהמה תאכל. הוא דרש ככה. הפסוק, לא של הפסוק. הוא כתב את הפסוק ככה. איך כתוב הפסוק? וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע וכולי אותה תאכל. כתוב עוד משהו, רגע. כתוב ככה. וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע שתי פרסות. מה זה? מה זה? מפרסת פרסה שתי פרסות. מה זה לא כפל לשון? כתוב בפסוק וכל בהמה מפרסת פרסה. מפרסת פרסה היא מפריסה ושוסעת שסע, אמרנו שזה עד הסוף. שתי פרסות, מה זה כל האריכות הזאת? למה עשו שתיים כאילו? אני לא מבין שמדובר על בהמה שמפריסה פרסה. רגע, למה עשו שתיים כאילו? מה השאלה? כן, למה התורה ממשיכה ושתי פרסות? אלא רבי שמעון דורש שתי דברים. התורה באה להתיר לנו א', בהמה שיצאה לאוויר העולם כאשר יש לה שתי פרסות. הכוונה שהרגל שלה מופרדת, רואים שתיים. ומה שהתורה כתבה פרסה, הכוונה שהיא לא מפריסה פרסה. זה פרסה קלוטה, זה פרסה אחת. והיא תהיה מותרת כאשר היא נמצאה במעי אמו. כאשר זה בין שתי דברים יש כאן. וכל בהמה מפרסת פרסה, פרסה מותר. שזה היה בתוך המים. יצא החוצה, שתי פרסות. לקלות יש פרסה אחת. מה? לקלות לא פרסה בכלל. קלות זה לא פרסות. סגור. נמצא שדווקא כאשר העובר הוא היה בר מין של פרסה, אותה תאכלו. אבל אם זה היה דמות יונה, שלא קשור בכלל למפריס פרסה, אותו אסור לאכול. אפילו שזה בתוך פרה, אותו אסור לאכול.
אז יוצא ככה. מאיפה לומדים שמותר לאכול בן פקועה, שנאמר, וכל בהמה? וכל בהמה, כל מה שבתוך בהמה. לא מבהמה לבהמה, זה לא. בהמה, בהמה, אמרנו לא. בסדר. וכל בהמה. וזה שכתוב לנו פרסה, זה בא ללמד אותנו. דווקא כאשר נמצא העובר שייך לפרה, זה חלק שראוי להביא פרסה, אבל אם זה דמות יונה יעשו. דבר נוסף למדנו, מזה שכתוב אותה תאכלו, ללמד אותנו שאם נחתך איבר מתוך הפרה עצמה, אותו יהיה אסור לאכול אחרי השחיטה. כן, את הטחול, את הכליות, אותו יהיה אסור. ואם חתכו את העובר, הוא מותר, כיוון שזה נלמד מהמילים וכל, כל מה שקשור לעובר, בין אם זה שלם, בין אם זה חצוי. בסדר? רב שימי בר אשי אמר, לעולם כדקאמרת מעיקר. הדרשה נלמדת ממה שלמדנו בהתחלה. מה למדנו בהתחלה? מאיפה יודעים בן פקועה? שנאמר בהמה בבהמה. זה הלימוד. זה הלימוד. רגע. ודקשי לך, מה שהיה קשה לך, אין ממירים. יש לנו משנה שכתוב לא ממירים עוברין, ואם בהמה בבהמה קוראים לזה עובר, אז גם לגבי המרה היה צריך להיות שמותר. מה זה מותר? שזה נקרא המרה. עכשיו אנחנו רוצים לחזור לזה. חוזרים לזה. באמת לומדים את זה ממה שכתוב בהמה בהמה. יש לך קושייה? בוא נגיד לך תשובה. אמני רבי שמעוני דמקיש תמורה למעשר. מה מעשר אינו נוהג באיברים ועוברין, אף תמורה אינה נוהגת באיברים ועוברין. באמת אנחנו לומדים את זה בהמה בבהמה, וכל מקום שכתוב לנו בהמה עם בהמה הכוונה על העובר, וממילא גם להמיר מותר להמיר. מה זה מותר? אני אומר כל פעם מותר, זה לא נכון להגיד מותר, אסור להמיר, רק שאם ממירים האם זה מומר או לא. אז באמת תהיה שאם ימירו עוברין הם באמת יהיו מומרים. אבל המשנה אמרה שלא. צודק, המשנה זה שיטת רבי שמעון. למה? מה שיטתו של רבי שמעון? רבי שמעון אומר, התורה כתבה את מעשר בהמה יחד עם האמרה. התורה כותבת ככה, וכל בעשר בקר וצאן וכו' לכל אשר יעבור תחת השבט, העשירי יהיה קודש להשם. לאחר כך כן כתוב ואם אמר ימיר. שתי פסוקים סמוכים זה לזה. למה התורה הסמיכה את מעשר בהמה עם האמרה? לומר לך, מה מעשר בהמה אינו נוהג בעוברין ואינו נוהג באיברים? איך כתוב בפסוק? כל אשר יעבור תחת השבט. הוא צריך ללכת ברגליים שלו. עובר לא הולך ברגליים שלו ועבר לא עובר ברגליים שלו. אז ודאי שלא מדובר על עוברין ולא מדובר על איברים. אם ככה, גם לגבי המרה לא שייך לעוברין ולא שייך לאיברים, מזה שהתורה הסמיכה את המעשר להמרה. אבל מי לומד את זה? רבי שמעון לומד את זה. רגע, אז חזק את הדעה הקודמת, שאי אפשר להאמין. נכון, זה שיטת רבי שמעון אבל אנחנו לא פוסקים כמו רבי שמעון. כי אמרת חוזרים לזה, אתה בא להגיד כן, חוזרים באמת שהלימוד של בן פקועה נלמד מבהמה עם בהמה, וכל מקום שכתוב בהמה בבהמה הכוונה עובר ומותר לאכול את העובר. אבל יש משנה שכתוב שלא ממירים עובר, זה שיטת רבי שמעון, הוא סובר ככה, אנחנו לא סוברים ככה. הוא סובר, אבל שיעבירו את העובר, אפשר להעביר עובר. מה הוא אומר? בגלל שאי אפשר להעביר, אז הוא מקיש. אבל איך רבי שמעון אומר את זה? אני לא מבין. הוא אומר, תעביר את העובר, ואי אפשר להעביר עובר. הוא לומד מזה שהתורה הסמיכה את מעשר בהמה להמרה.
סימן שכמו שמעשר אי אפשר להעביר עוברים, נכון. אז גם בהמרה אי אפשר להמיר על עוברים. אז כן, בסדר. אז איך אתה יודע ש... אבל אנחנו לא סוברים ככה. אנחנו סוברים שכן אפשר להמיר על עוברים. למה התורה הסבירה לעניין בהמות קודשים? שאסור להחליף בהמת... רגע. לא, הוא לומד ככה. מה מעשר קורבן יחיד והוא עושה תמורה? אף קורבן יחיד עושה תמורה, אבל קורבנות ציבור אין התמורה חלה בהם. דווקא קורבן יחיד ולא קורבן ציבור. זה מה שזה נראה. אתה לא רוצה שאפשר לעשות את זה נכון. אפשר להבין כן. בינתיים. אבל אפשר בינתיים להבין מהבהמה לדברים, עוד אפשר להבין. אפשר. אבל אמרנו שזה אי אפשר להמיר. זה רבי שמעון. אנחנו לא פוסקים כמוהו. אז מה אתה אומר לי? איך מי אומר אחרת שאפשר כן? חוץ מרבי שמעון, מה הדעה שלך? כולם. כולם אומרים ככה? כן. רבנן לא בקישור. רבנן לא אומרים כלום. טוב, מחר בעזרת השם נמשיך להוכיח מניין לנו שרבי שמעון הוא זה שאומר את המשנה הזאת שאין ממירים איברים ועוברים. הוא אמר את זה, מאיפה כתוב שזה רבי שמעון? יש לנו הוכחה שזה רבי שמעון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חיים הקדוש אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.